מזל טוב ממוש, אני ממש מתרגשת לברך אותך, וחשבתי הרבה על מה לברך מישהי שהיא כל כך לא רק סבתא בשבילי, היא השראה והיא אימא שנייה, ובאמת אני מאחלת לנו שנמשיך לצבור זיכרונות יפים ביחד. באמת הרבה מזה התחיל בחתונה, כשקנינו את התכשיטים ואת האוטפיט לליל הכלולות, וכל הצהריים שהיינו עושות ביחד, ומרחלות וצוחקות ומתפוצצות, ואני מאחלת לנו באמת שרק נמשיך לצבור עוד הרבה זיכרונות ביחד. ועכשיו שאני גם בהיריון, אני לא יכולה שלא לחשוב איזה מזל יש לבייבי שלי הקטן, שהולך להיות לו סבתא רבא כמוך, ושהוא זוכה למישהי כמוך כל כך מדהימה בחיים שלו. וכמובן שכולנו נעקוב אחר ההוראות, ונמשיך לקרוא לך מאמי, כי אין סיכוי שמישהי כל כך צעירה וקולית כמוך היא סבתא רבא. אבל זה פשוט מרגש אותי כל כך. וזהו, ואני אוהבת אותך, ואני מתגעגעת אלייך, ואני שולחת לך חיבוק ענק. אם אני מנסה לחזור אחורה בשבילך, לתת לך אפשרות רק פעם להיות מה שרצית להיות, מה שהזמן לקח, מה שהסתבך. אמא, יש לי זוג עיניים, אומרים שאין מראה ללב שקיבלתי ממך. אמא, תגידי איך שומרים על זה, איך נשארים תמימים, איך לא לאבד. אמא, תסתכלי, אני רוכב על האופניים, ככה בלי ידיים כבר לא מפחד. מזל טוב מאמי, את באמת עמוד תווך של המשפחה הזו. אני כל כך אוהבת אותך וכולנו כל כך אוהבים אותך. את באמת כל מעלה אפשרית שיכולה להיות לבן אדם איכשהו יש בך, כל הטוב לב והנתינה והאכפתיות והרוח חיים, זה באמת משהו שלא מוצאים כל יום. זה קלישאתי, אבל את באמת אחת למיליון, לא מוצאים אנשים כמוך, ואיזה כיף שיש לנו את הזכות וההזדמנות להיות במעמד שאנחנו יכולים לברך אותך. בשבילי אישית את דמות להשראה ולחיקוי. אני מאחלת לעצמי להיות כל החיים שלי, באמת כל מה שאת. וזהו, אני אוהבת אותך כל כך. איזה כיף שיש לנו את ההזדמנות לחגוג לך. וזהו, אוהבת המון. מאמי יקרה, שמעתי שאת חוגגת יום הולדת. הבנתי גם שזה יום הולדת 50. אז הגעת לגיל 50, אני מאחל לך המון מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, תשמרי על השמחת חיים שלך. אני אוהב אותך מאוד, אני אוהב גם את פאפי אם הוא שומע את זה, ומזל טוב. מזל טוב אמא. מזל טוב. אנחנו כל כך שמחים שאנחנו יכולים לחגוג איתך פה, כשאת איתנו. אנחנו מאחלים לך רק בריאות, הרבה אהבה, ונישוקים, חיבוקים ומשחקים עם איתן. תשמרי על עצמך, תמשיכי להיות כל כך חיונית ועם שמחת חיים וצלולה. וזהו, מה אני אגיד? שרק נמשיך ככה, אמן ואמן. שיהיה לנו הרבה סיבות לחגוג ביחד. איתך ועם אבא. Bon anniversaire, Sarah. Vous avez la beauté de 20 ans, l'énergie de 40 ans, l'expérience de 60 ans et la sagesse de 80 ans. Mouah, bon anniversaire.
האוכל של מאמי כזה טעים, שגם החתולה ברחוב רצתה לטעום. אז היה איזו תקופה של כמה חודשים, שהיה איזה חתולה בחוץ, שכל פעם שמאמי הכינה אוכל, החתולה רצה וטעמה קצת. ואיך מאמי התרכזה, היא הייתה צריכה לזרוק את כל האוכל. ופעם אחת פאפי בא ובעט בחתולה, והיא לא חזרה יותר. וזהו, ככה זה נגמר. אבל כולם אהבו את האוכל, גם החתולה. טוב, מאמי, אז ברור שאני לא יודע לתקוע בשופר, אין לי מושג בכלל מאיפה זה בא, אבל תדמייני לרגע שאני יודע. בדרך אגב, אני מקווה שאתם אוהבים את הכובע, אבל מזל טוב, מאמי. אני רק רוצה לקחת רק רגע להגיד לך כמה אנחנו אוהבים אותך כמשפחה. קודם כל, תראי איך רזיתי מאז שהייתי אצלכם. פה אין פה מישהו שמביא לי שניצל ב-11 בבוקר, ישר מהמחבת וישר מהמיטה, לפני שאני אפילו מתעורר ושותה כוס מים. אבל וואו, מאמי, איך אני מתגעגע לקיץ ביחד, לפינוקים, לזמן ביחד. היה קיץ מטורף, כולנו ביחד. אני מה זה מתגעגע. ואני רק רוצה לאחל לך רק אושר, שתהיה לנו רק בריאה ושמחה, ומאחל לך רק אושר ודברים טובים, אמן אמן אמן. וכן, מאמי, מתגעגע בלי סוף. יאללה, תבואו, תגיעו אלינו, אוהב אותך. אורוני, תלמד מהמקצוענים, חביבי. מאמי, יום הולדת שמח, מתגעגעים אלייך כל יום. אני לא יכול לחכות לאכול את האוכל המדהים שלך, שיכול לגרום לכל אחד לשים חיוך על הפנים שלו ברגע כזה. אוהבים אותך מאוד ומתגעגעים. מזל טוב! מזל טוב, מאמי, אנחנו אוהבים אותך, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. שרלה, מזל טוב נשמה שלנו, חיים בלב, כמה אנחנו אוהבים אותך, אלוהים ישמור. האם המלכה של משפחת אמסלם בליאני. אין, החיים בלעדייך לא היו אותו דבר. יאללה, תסיים שגם אני אברך. נו, זורי. אמא, אני אוהבת אותך, אני מאחלת לך מזל טוב, הרבה בריאות, שתמשיכי להיות מהממת ומהווה עבורנו השראה, ואיזה כיף שבחרת בנו להיות הילדים שלך, ותודה רבה. היא בחרה בנו? זה מה שיצא, מאמי למה? לא, היא בחרה בנו, ובגלל זה אנחנו כאלה מוצלחים, ונשיקות, ואוהבים אותך, והרבה מזל טוב. מזל טוב, שרלה. טוב, רגע, הנה. אמא, עבדנו המון בשבוע האחרון להכין לך קטע אומנותי. למדתי לנגן כמה אקורדים מהגיטרה. רגע, זה לא מכוון, סליחה. אוקיי, טוב. אתם מוכנים? מוכנים? 1, 2 ו3. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לשרה. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לשרה. חג לא שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לשרה. חג לא שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לשרה. אמא, רק רצינו לאחל לך המון מזל טוב. Hello Sarah. Bonjour. Bonjour, bon anniversaire. Bon anniversaire. 80 ans, mais tu ne les montres pas. Un outre, 80 ans et seulement 2 fois 40 ans. Bon anniversaire. Bye, Bon anniversaire. Aburi.
רגש חמה, אור אהבה, רגש וחום ותקווה. ידענו גה, שמחה ותוגה, מתמזגים בחימה. الداو فرحان الكاو تحكى كل شي منك يا ماما. الوالدة أنا مويمة تزدر الهموم يا ماما. باخا الشربة باخا هوا إلخ يوم إلخ ليلة. لا خد غفا لا خد شوفا هكول التفخ تلو دايلة. ماما ديالي لحننا ديالي عليك نغني. ماما ديالي لحننا ديالي انتي دايما في بالي. מזל טוב ממי, אני אוהב אותך מאוד, אני רוצה שתדעי שכל דבר שאת עושה בשבילי ובשביל כל המשפחה, כל דבר שעזרת לנו עם אבא, אנחנו ממש מעריכים את זה. עם כל האוכל שאת מביאה, מכינה לנו כל שישי שאנחנו באים אליך, למרות שאנחנו לא באים כל כך הרבה. אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב, אני באמת אוהב אותך, מקווה שיהיה לנו עוד מלא שנים לבלות ולצחוק ביחד. אוהב. שאלתי את ChatGPT מהי החמה הטובה ביותר שיש. אז הוא אמר לי, אוהבת באמת, כלילה ומצחיקה, מפנקת, תומכת ומעודדת, נדיבה וחכמה. נראה לי שאת כפול 2 מהדבר הזה, כי אין חמה כמוך. גם אם הייתי מתכננת אותך, לא היה יוצא משהו כמוך. את החמה הכי מדהימה שיש. אני מאחלת לך ים של בריאות, אושר, המון רגעים יפים מהיקר שלנו. גם לנו אני מאחלת שתמשיכי לפנק אותנו, כמו שרק את יודעת. תודה על הכל, אני אוהבת אותך מאוד, שרה. נשיקות ומזל טוב. טוב, אמא, אחרי הקטע האומנותי, רצינו להגיד לך כמה מילים יותר ברצינות. המון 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 מזל טוב, נשיקות, בריאות ושמחה, ושנדע להתמודד עם הדברים הקשים יותר בחיים, ושנהנה מהדברים המהנים בחיים, מהנכדים, מהילדים. אוהבים אותך עד מאוד ומאוד מאוד מצטערים שאת לא כאן איתנו. אז נחגוג פנים אל פנים כשאנחנו נתראה בפעם הבאה. טוב, אני יודעת שדיברת ברבים, אז אני אדבר אבל ביחיד, למרות שזה ברבים. אני אוהבת אותך, שרה, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, הרבה בריאות ואושר ושמחה ונחת מהילדים ומהנכדים, ושבאמת ניפגש בקרוב. אנחנו מאוד מאוד מתגעגעים, והיה ממש ממש כיף בישראל להיות ביחד כולנו. שולחת נשיקות וחיבוקים, וזהו. כן, אמא, ועוד דבר אחרון, אם תרצי הופעה פרטית שלנו, של צמד הפרברים, הופעה פרטית, אנחנו נעשה לך כשאנחנו נגיע לישראל, מבטיח לך, עד אז נתאמן קצת יותר. אני אוסיף ריקוד גם. נשיקות. ביי. אז ממי, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ומתגעגעים עלייך, ויש לך לב נורא חם, ורק עד שגרתי איתכם בתקופת הקורונה, הבנתי איזה אדם מדהימה את, ואיך את אוהבת את כולם, וכן, אנחנו אוהבים אותך מאוד, ומתגעגעים מאוד, ונתראה בקרוב. ממו שלי, רציתי לאחל לך יום הולדת שמח. את הסבתא הכי מדהימה שיש, כזאת קלאס ואפס מאמץ, כזאת אלגנטית. אני מעריצה את היכולת שלך להרים רוחות שף, ולתת תחושה שזה ממש לקח 1-2 דקות. את כזאת אוהבת ומחבקת, וכזאת נחמה לכל אחד מאיתנו. רציתי להגיד לך תודה על כל חלק שלקחת לחתונה שלי. הגשמת לי חלומות שאפילו אני לא ידעתי שיש לי. מי חשב שאני ארצה תרבושים קטנים על השולחנות. אני אוהבת אותך כל כך, ומאחלת לך עוד המון שנים שתהיי איתנו, שתזכי לראות אותנו מגדלים את הילדים שלנו, ושתמיד תהיי שם לידינו, נוכל לחבק אותך לנצח. מוסרים לך המון אהבה, חיבוקים, נשיקות, ומאחלים לך את הטוב ביותר שיש, יובל ושגיא.